הייתה לך שנה מטורפת, פשוט מטורפת. קורונה, לא קורונה, תמיד נראה שאת בתזוזה, את יודעת, דולצ'ה גבנה, כאילו, זה מטורף שחווי דבר כזה, איך את מרגישה עם זה? האמת שזה באמת באמת טירוף, ובאמת דולצ'ה זה... שם התחילה כל הקורונה, אני... זה היה באיטליה, באמת טסתי לשם. תצוגת הפנה, קודם כל זה היה... הרגשתי בחלום, אמרתי כאילו... את יודעת, את עובדת וזה, את עושה דברים, אבל את אף פעם לא מצפה לזה שדולצ'ה וגבנה יפנו עלייך, זה כאילו, זה מטורף, והיה כיף, והייתה חוויה מטורפת. איך הגעת שהם פנו אלייך? אני זוכרת, המנהלת שלי, אופיר, קשרה אליה, אומרת לי, אני זוכרת, הייתי בפסטיגל באותו רגע, באותו זמן, היא אומרת לי, שמעת? יש לנו הצעה מדולצ'ה וגבנה, אמרתי, טוב, מצחיק, הלאה, כאילו, מה? ואז אמרתי, לא, כאילו, באמת, והייתי בהלם. בוא נדבר רגע באמת על העלייה שלך לפה. כן. זה דבר מאוד חשוב לדבר עליו, איך היה לך עם זה? האמת שמטורף, האמת שבספטמבר לדעתי, אז אני, מהספטמבר הזה אני 10 שנים פה. אוללה! כן, אנחנו יכולות לחגוג את זה, אבל לא עם המאכלים האלה. מרים לחיים, מרים לחיים בקוס קריקה. וואי, זה ממש מרגש. כן, האמת שכן, וזה מטורף. וואו, מה הספקת פה בעשור הזה? סליחה. מטורף, מטורף, באמת. והכי לא ציפיתי לזה גם, ובאמת עליתי מרוסיה, מסוצ'י. ולא ידעתי שום דבר בעברית, והגעתי באמת מדינה שהייתה לי זרה באותו רגע, אבל היא נורא נורא מהר הרגישה לי הכי אני בעולם. ולאט לאט מתרגלים, ולאט לאט זה מרגיש כאילו הכי הכי נוח והכי בית שיש, ואני הכי שמחה שעברתי לפה. טוב, בעשור. זה מטורף. זה ממש מטורף. זה טס גם, זה טס. גם בטח שעלית, אתה היית פצפונת, מי ימין שכל מה שאת עושה פה יקרה לך? לגמרי, גם שעליתי, אמרתי להורים שלי, הרסתם לי את הקריירה. יום! כי אני הייתי בלהקת בנות, וכאילו... שם? שם ברוסיה הייתי בלהקת בנות והייתי שרה ורוקדת, וכאילו... נורא הרגיש, כאילו הייתי בתוך זה ממש, וזה ממש היה החיים שלי. וואו. ואז שאמרו לנו שאנחנו עוברים, אמרתי להם, הרסתם לי את הקריירה, אבל לא ידעתי מה יקרה פה. בת כמה היית? אז עכשיו אני מודה להם. 9. וואו. כן. יש לנו פה 10 אנשים שהכנסתי לסוכה שלנו, של ישראל בידור לייב. אוקיי. אתה צריך להכניס רק 7 אנשים לסוכה, כי אושפיזין זה רק 7 אנשים. אתה צריך להדיח 3 אנשים שלא היית מכניס לסוכה שלך. מפה? מפה. אוקיי. אז... אז דקה, הביאו לנו את המדבקות שלנו, הכנתי בשבילך, אתה יודע, אני משקיעה. וואו, וואו. יש לנו פה איקסים ווים, חברים. מרגי ישים איקס על מי שהוא לא רוצה להכניס לסוכה, ווי על מי שהוא כן רוצה. אז זה בשבילך, מרגי. אוקיי. שלא תגיד שאני לא משקיעה בשבילך שהגעת לפה. אוקיי. אתה יכול לחשוב על זה בתכלס. בוא נתחיל עם מישהו אחד שכן היית רוצה להכניס, נקל עליך. אז נתחיל אחד אחד? מה, זה מאתגר אותך? היית מכניס את כולם? חברים, אהבה לא מוצאים כל יום. אז את נועה היית מכניס ראשונה. כן. אוקיי. לא יודע, יש פה... לא משנה, היא חלק מהשיבה. יש פה כמות של אנשים שהייתי מכניס ראשונה. אוקיי, תסביר לצופים שלנו מי... אלעד, אח שלי הקטן. אח שלו הקטן. הוא גם חושב על קריירה בגיל הזה? איזה קריירה? הוא שחקן כדורסל. וואו. מפה החינוך לאחותי הקטנה. באמת? הוא מלמד אותה? כן. אילנה צ'יקפר עליה. צ'יקפר האמא, שימדור האמא, כי אין כמו אהבה של אמא בעולם, אמא של מרגי. מה זה, לא יצא. אמא של נועה, סליחה חברים. אמא של נועה, אמא של נועה, לא אמא שלי. תכלס היא כמו אמא שלך, אז מה זה משנה? נו, בחייאת, אתה יודע. זה נכון. מה, אני רואה גם שאתה מדלג פה על חן, בכל זאת. הייתם תקופה ארוכה ביחד. כן. תמכה בך בכוכב הבא, אתה יודע. אנחנו כבר לא בקשר, אבל אני גם לא, יש לי אנשים שאני כן בקשר איתם עכשיו, אז הייתי מכניס אותם, נראה לי, שיהיה יותר מעניין. הבנתי, כאילו מי שנוכח היום בחיים שלך, אז אתה מכניס אותו ב... תראה, אני בטוחה שאם היית מכניס אותה היה יותר מעניין, אבל זה בסדר. אני בטוחה שאנשים שהיום בחיים שלך, אתה מעדיף להכניס אותם, אז בוא נמשיך באמת. טוב, אז לא הכנסנו את חן, אתה יכול לשים עליה את ה-X. לא, אין סיבה לשים X, זה סתם שלי. לא, חס וחלילה. אז אני אשים, תביא. זה חלק מהמשחק, מרגי. גם שמת כל כך יפה, אני יותר עקומה, נו, באמת. אז תפתח לי, בחיית, בוא נעשה שיתוף פעולה כזה. יאללה, אז טוב, תחל את זה 2, כי הייתי מאוד חמודה איתך וזרמתי עם מה שעשית. אז יאללה, רק 2, לא היית מכניס את ברק ואת חן. אני, תכלס אני יכולה להבין, זה אנשים שאתה לא בקשר איתם היום. כי הם שני האקס. חזק מאוד, אתה יודע את זה? אקסים. טוב, את האמת, המשחק מאוד זרם. מי שיודע את התשובה ראשון, לוחץ על הבאזר שלו. אוקיי. אתם מוכנים? כן. אז תתקרבו לבאזר. אוקיי. מי היה
ראש הממשלה הראשון. דוד בן גוריון. נכון. אתה ידעת, נכון? כן, אבל הוא... הוא פשוט עקף אותך בפריפיטה. אז אנחנו 1-0 לעומר. יס. בכנסת, איזה מספר אנחנו נמצאים? אוקיי? 22 או 23? אתה צריך לחוץ ולנחש. 22. 23! יאי, אמרתי 22, 23! אבל יפה! אין, התחלף כל כך הרבה. זה מבלבל עכשיו כל המסע, וההוא מתחלף, וההוא מתחלף, אבל... אמרתי 22, 23, נכון. ברק, ידעת? מי הרי הלב? האמת לא יודעת. את האמת שלא. טוב, מוכנים לשאלה הבאה? כן. איזה שר התפטר לאחרונה? אסף זמיר. יואו! בוא נדע, אחי, רק זאת, נלך הביתה. וואו, אתה מתפטר את זה? אני לא טוב בדברים האלו. האמת היא, אני הכי לא מעורב בזה, אבל את ויינט וזה קורים. וואו! האמת, אני לא... כבר מרוב שמתפטרים כבר... אדונה, אני לא יכול לראות את זה כבר. אדונה, הוא מתפטר, והוא מדבר ככה... לא, לא יכול לראות. לא, אני לא רוצה לדעת. לא, אני באמת לא רואה כבר, אין לי כוח. הוא מתפטר, הוא מדבר ככה, הוא מדבר עליו, זה לא נגמר. אין לי כוח. עומר, אנחנו גרים ב-3-0. טכני, טכני. משהו קצת היסטורי, ברק, בשבילך, בסדר? יאללה. כמה זמן ארכה מלחמת ששת הימים? 8 ימים, לא 6 ימים. מה? או 8 או 10 ימים. מה? היה יותר ימים מששת הימים, זה לא היה ששת ימים באמת. 6 ימים. זה לא. קוראים לזה ששת הימים, אבל היה עוד יום. איך אתה יודע את זה? יש פה גורמים במערכת. שלמדו קשה ומאשרים את זה? שעמדו קשה ומאשרים אוקיי. אז אני יודע שלמדתי בהיסטוריה, שזה קוראים לזה ששת הימים, כמו מלחמת 110 שנים, וזה באמת שנים. כן. אז כאילו, אני ידעתי שיש עוד יום או עוד יומיים, אבל כנראה. אז לא, אני חושב שיש לך נקודה. המורה, זה המורה. המורה הייתה אותי. רגע, אתה ידעת את זה? לא. מה לא? לא, לא ידעתי. ברק. אמיתי? אז מה התשובה בעיניך? לא, בסדר. לא, הגיוני שיש את הימים. שיש את הימים, ברור, כן. אז אוקיי, עכשיו אתה יודע, אז חברים, בגלל שברק מונה שלא ידע, כרגע התוצאות הן 3-0 עדיין. למה? מגיע לנקודה, אני טעיתי. אני לא יכולה, אבל גם הוא לא ידע. אבל לא נורא, אתה ממש... בוא'נה, איזה אחווה חברית פה, חבר'ה. טוב, השאלה הבאה, אתם מוכנים? נו. איך קוראים לאישה שכיהנה כראשת ממשלה? גולדה מאיר, גולדה מאיר. בוא נה אחי, מה זה? כן, אתה טוב. אתה מצוין, לא סתם הייתה. ואני גם בטוח שאם ניכנס לעומק של ששת הימים, אתם תראו שצלח. אתה חושב? אני מבטיחה שישראל... סתם בטוח שזה. ואני מבטיחה... תבררו את זה לעומק. 100-0. וואי, זה נראה מצוין. יש לך ביקורתי, בחלק הוספתי... בואי תראי לצופים שלנו. בחלק הוספתי ריבת בצל. וואו. הביקורתי זה למעשה חביתה וטורטיה, ובפנים אני מלאה עם גבינות, זיתים, אפשר פטריות, עגבניות. ואת המילה חביתורתי, אלי מוציאה, שזה למעשה, בהתחלה היא אמרה, בוא נקרא לזה חביתה וטורטיה, חביתורטיה, ואז היא אמרה, לא חביתורתי. אז כזה נדבק אליי, המילה הזאת נדבקה אליי, וכולם קוראים לי גברת חביתורתי. מה החביתורתי שאת הכי אוהבת בפנים עם כל התוספות? אני אוהבת עם הכל, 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 כל התוספות. מה מייצג אותך אבל? כל התוספות, כל הגבינות והזיתים, זיתים והריבת בצל מעל. וזה משהו שיש רק אצל מירי, את לא תראי את זה בבית אחר, זה משהו ייחודי שלך. לא, כולם עושים את זה. אבל בזכותך? כולם עושים את זה, כולם עושים את זה. כולם עושים את זה בזכותה. מירי צנועה. היא המציאה את זה. זה לא היה קיים בארץ, זה לא קרה כי היא לקחה איזה מתכון מחול, היא פשוט ישבה ועשתה את זה. תקשיבי, זה חביתה וטורטיה וגבינות. וואו. זה הכל הסיפור. מי הכי יפה ביניכם בכלל? מי הכי יפה? כן. טוב. אורסול? אורסול. אורסול, תגיד האמת. חיים שלי, טוב. צריך מחק. טוב ככה. איזה יופי זה, מה? אני חושב שהיופי הכי מי שדורון מנצח גם. אני חושבת. רגע, חבר'ה, מי הכי ישן בכפיות? כפיות? כפיות, חמימו. אני ואיציק. אין מצב שאתה יכולה לשבת. מי ניסה להזריק כפיות, לישן בחיבוקים? מי? אני. אתה. אני ישנתי עם דין מירושניקוב. כפיות? כפיות. בוא נעצור רגע. מה עשית? כפיות, עם דין מירושניקוב. כן, זה נכון. באמת? נכון. חברים. מתי זה קרה? כשאתה רואה גבר כמו דין מירושניקוב. היו באותו חדר. אתה לא יכול לסרב. פשוט היה ביניהם אהבת רוסיה. ניסיתי בחמימו, הוא לא זרם. חמימו לא זורם. אבל רגע, איך חברה שלו הגיבה לזה? קודם כל, לא הייתה לו את חברה. רווקנו. אז לא הייתה לו את אלבני. בונה, היה בלך אלדין כל העונה, אה? כל העונה. וואה, זה מטורף. זה מטורף. יש מצב שאם לא תמציאי את האחד, תעשי לבד ילד, זה משהו שעולה לך בראש? בוודאי. ברור, ואני יכולה להגיד לך יתרה מזו, שגם הציעו לי כל כך הרבה אנשים לעשות את הילד מחוץ לניסויים. זה לא האישיו. אין לי בעיה, אני לא צריכה ללכת עכשיו לבנק הזרע ולקחת זרע אנונימי. יש לי אנשים וחברים שאני יכולה לעשות את זה איתם, אבל אני כל כך מאמינה באגדות. אני כל כך מאמינה בפריטל הזה. באמת היא אימא מדהימה שתדעי את זה, אני רואה את זה. אני כל כך מאמינה, את מבינה? כן. וכשבן אדם כל כך מאמין, אז משהו חייב לקרות. טוב, חברים, אתם מוכנים? בטח. אתם תצטרכו להגיד מי אמר את המשפט, אם בכלל הוא אמר. אין לי כוח לבכות, עוד לא התחלנו. נטע? לא.
וירדנה, אם אני... יפה מאוד! בובה, בונה, אתה טוב! איזה זיכרון! אוקיי, נקודה אחת. בלט, זה לא משימה שהייתה בעונה הקודמת. בובה? מה אתם אומרים? אני חושב... איך עוד פעם? בלט, זה לא משימה שהייתה... לפי הבלט, זה בובה. אני חושב... אני לא מקללת. חבר'ה, אף אחד לא אמר את זה. כן? הייתה כאלה, אין מה לעשות. כנראה לא צילמו, אמרנו את זה, פשוט לא צילמו את זה. מה שלא נחשב, מה שאוף קאמרה לא נחשב. לכן, הלאה, בבקשה, תבחרי קייפקקס אחד. זה מאוד טעים, יש כאלה ממש טעימים. אבל זה נייר, לא? התמונה זה נייר. מעניין מה יצא לה שם. זה לא נייר. תוכלית בפנים, צריך לאכול, זה טעים, נכון? מה אני עושה עם זה? אבל תלחיצי, תלחיצי. אז בוא נוציא, כן, תני ביס ביס. נו, ווטק, נדבלוי ותוכלי. מהר, אבל צריך מהר. חבר'ה, אני הכנתי מראש, הבאתי לכם מטיות. עכשיו מהר, לא צריך מטיות, הכל טוב. מהר. זה טעים, יצא לטעים, איזה כיף. לירן הביא לך איזה מתנונת קטנה. נכון. מה, תספרי לנו, הוא הביא לך את אוסקר. את אוליבר. קוראים לו אוליבר? אוליבר. אוקיי, פשוט... לירן, מרצחה ללמוד את השם. פשוט עטו אותי פה, סליחה חברים, הביאו את אוליבר, רואים בי בוילי. והוא כזה פצפון. הוא קטן, הוא בגודל של שתי כדורים בערך. אומייגאד, אני הייתי מתה להכניס אותו, אבל אני לא אכניס אותו, הוא קטן. אבל הוא פה, הוא כזה חמוד וקטן. זה היה ידוע שטוי הוא היה אהבה ענקית בחיים שלי, גם שלי וגם של בן. ובגלל שהוא גר גם איתי וגם בן ועם כל המשפחה, אני נאלצתי לוותר עליו באיזשהו מקום, כדי שהוא ימשיך לגדול בסביבה הטבעית שלו ועם האנשים שהוא רגיל אליהם. זה לא פשוט. לא פשוט בכלל, עברתי תקופה לא פשוטה, גם לצאת מזוגיות, גם לצאת מעבודה שהיינו רגילים אליה ומהמקצועיות, וגם הכלב הקטן שהיה כמו התינוק שלי, שזה גם היה מאוד מאוד קשה. אמא שלי ישר רצתה להביא לי כלב חדש שאולי יעביר לי את זה, ועוד לא הייתי מסוגלת. וואו. ועכשיו הרגשתי שזה מה שיעביר לי כזה... את ביקשת מלירן או שהוא פשוט הפתיע אותך וביא לך את הכלב? לא, הוא פשוט ידע שאני רוצה כלב כל כך... כל הסביבה שלי ידע שאני כל כך צמאה עוד פעם לאהבה הזאת של כלב וחבר בחיים שלי. וראיתי גם המון תגובות שנטשתי איתו ובגדתי בתו, ו... לא הייתה לי ברירה חברים, זוגיות נגמרת, ממשיכים הלאה, אין ברירה, זה דבר שכל כך משמח וכל כך ממלא. והכי כיף להביא חבר חדש בתקופה הזאת. זה גם ילד חדש, אתם נהייתם ביחד השנייה, הפכתם למשפחה, אתם גם גרים ביחד. סוג של, אפשר לקרוא לזה. סוג של, אפשר. אז כאילו הכל קרה מאוד מאוד מהר, ואפילו הבאתם ילד, כאילו. את אוליבר. זה טייטל גדול. זה טייטל גדול. אבל כן, לא, לגמרי תינוק קטן. אבל מעניין ממש איך הכרתם את ולירן. היי, אני ולירן, הכרנו בטעות, שפך כוס, לא, סתם, היינו במסיבה, חברים, הוא היה עם חברים, אני הייתי עם חברות. אוקיי, שעוד היה מותר להתקהל. הוא רקד בשיא שלו, כן, שעוד היה אפשר קצת להתקהל, הוא רקד בשיא שלו בצד עם איזה כוס וזה. בדיוק אמרתי לחבר שלי, תגידי, זה לא לירן דנינו? אז היא אמרה לי, לא יודע, תכף הוא יסתובב, נראה. איך שהוא יסתובב, הוא הפיל את הכוס, הכל נשפך על הרצפה. ואז הוא בא להרים את הכוס. עלייך הוא הפיל את הכוס? כן, גם נשפך על הרגליים. רגע, וכששאלת אותו, היה לך איזה עניין? רצית אותו קצת? כאילו היה נראה לך גבר ש... אני בא לבקש סליחה ישר, התחלנו לדבר, כאילו אין אף אחד במועדון וזה רק אנחנו. וואו. אז ישר היה איזשהו קליק ראשוני. אני לא יכולה להגיד שישר רצינו אחד את השנייה, כי זה באמת לא הלך למקום הזה, לא ישר חשבנו על זה. שפך עלייך כוס, את מבינה? זה הטריק. זה הטריק. זה הטריקים הישנים. עכשיו אני אומר שזה היה בטעות, אבל בסדר. שלחו לי כשיצא, כן, שמעתי. תת, יש לזה די הקשר אלייך לשיר האחרון שיצא. כן, שמעתי על זה. שמעת על זה? האמת, השיר המדהים, אני שמעתי אותו עוד לפני שזה יצא, את האמת. אוקיי. בלי החלק של בן. אהבתי על השיר, אוהבת את השיר, שתדע, אוהבת את השיר, מפרגנת לך. הראפ לא יודעת כמה זה עליי, כאילו, לא משנה, זה לא רלוונטי. בעינייך זה לא רלוונטי, זה עלייך, זה לא עלייך. עליי, לא עליי, הוא שם, לא שם, אני בטוחה שהכל... אני באמת מאחלת לו טוב להמשיך הלאה, גם אני המשכתי הלאה, אני במקום אחר, וזה לא רלוונטי.